שלום לכולם וברוכים הבאים לפינתנו המקצועית, איך עושים זאת נכון. היום אני נמצא פה עם חבר מועדון ותיק וגם חבר טוב, ישראל שור. ישראל, כמה שנים אתה משחק גולף? משחק גולף 16 שנים. 16-17, ומה אתה יכול להגיד על המעוף הקדוש שלך עם דרייבר כל השנים האלה? דפוק. דפוק. איזה צורה הייתה? סלייס, הרבה מכם מכירים, שמאל לימין. מה שאני רוצה להראות לכם היום, איך בשינוי קטן של עמידה, אני שחקתי עם ישראל בערך לדעה לפני שבועיים, משהו כזה, ראיתי איך הוא עומד, אמרתי, ישראל, בוא תנסה רק לשנות עמידה, ומיד שינוי העמידה הביא לסלייס מטורף, לדרופ. זה נשמע לא יומן, אבל בוא נראה איך זה קורה. לצורך כך הבאתי לפה את הפלייטסקופ, שמודד את הנתונים אובייקטיבית לחלוטין, זה כבר לא דעה שלי, ואנחנו נראה את הנתונים גם מבחינת פגיעה בכדור, מרחק, מעוף הכדור וכו'. בסדר? אז דבר ראשון, נבקש מישראל לעשות סווינג בדרך הישנה, בצורה הישנה שבה הייתה עומד. הצורה הישנה שהוא הייתה עומד, עמוד, ככה עמידה, הייתה מאוד פתוחה עם הכתפיים. הכתפיים שלו פנו שמאלה, בצורה כזאת, הראש היה ממש מעל הכדור, ישר, כדי כתפיים פתוחות, אוקיי? ממש לנסות לשחזר, מאה שבועיים אנחנו כבר קצת עובדים על זה, אז קשה לו לחזור לסווינג הישן. אז הנה אנחנו רואים טקסטבוק. כדור שהתחיל טיפ טיפונת שמאלה, נכון ישראל? ולאן הלך? ימינה. אם אני מסתכל בנתונים, אוקיי? המרחק שלו 184 מטר, אבל מה שיותר מעניין זה מאיפה המקל הגיע. המקל הגיע 5.7 מעלות לכיוון שמאל. זאת אומרת, הסווינג של ישראל, בגלל צורת העמידה, מאוד סטיפ ושמאלה. זה מה שגורם לסלייס. עכשיו אנחנו ננסה, אז תזכרו את המרחק, 184, 5.7, לפט. מה שנעשה עכשיו זה שינוי כזה. בואו נראה למצלמה. מה עשינו? למעשה אמרנו ככה, מבחינת ה-head position, במקום שהוא יהיה ישר לגמרי, יש שתי אפשרות עם הראש, טילט לצד לצד וטרן. אז אמרנו שהראש יהיה קצת טילט וטיפה טרן. בערך 10-15 מעלות טילט, 10-15 מעלות טרן. שם אותו במצב שהראש מאחורי הכדור. הדבר הכי חשוב אמרנו, אנחנו לוקחים את כל היוניט הזה של חזה, כתפיים, ומעבירים את זה ימינה, להרגיש סגורים, אוקיי? אז בואו נראה עכשיו איך זה נראה מהמצב הזה. שימו לב, ישראל פשוט סובב את הכתפיים ממינה, טילט עם הראש, מסתכל על הכדור דרך עין שמאל, עומד יחסית סגור, ומפה בואו נעשה את הסווינג ישראל. אוקיי. נגיד למצלמה עכשיו, דרך אגב, אני אומר לכם, שום דבר לא ערוך פה, אתם רואים זה בשידור חי. ולא עשינו טייקס, זה טייק ראשון. איך היה מעוף הכדור עכשיו? שמאל לימין או ימין לשמאל? טיפה. מימין לשמאל. טיפה מימין לשמאל, זה הדרו שאנחנו רוצים. אוקיי? נקרא למצלמה שלא יגידו שאני אומר, כמה המחטות על מרחק פה? 191 מטרים. 191 מטרים, אוקיי? זה כבר עלינו באיזה 7-8 מטרים, ומה שיותר מדהים, מה שהיה 5.8 to the left, זה היה הפס שהמקל הגיע מבחוץ, כמה הוא עכשיו? 0.8 רייט. מה זה אומר? אם תחזיק שנייה ישראל. אני רוצה להסביר רגע למצלמה, בואו תעמוד פה רגע. מה שזה אומר שלפני כן, בעמידה הזאת, ישראל הגיע לכדור מבחוץ, וכיוון הסווינג היה 5.8 מעלות to the left. זה מה שגורם לחיתוך של הכדור. בסווינג השני שלו, ישראל שינה את העמידה מהמצב הזה. נראה את זה מהכיוון הזה, מהמצב הזה פתוח. פשוט הבאנו את הכתפיים ואת הראש למצב הזה, טיפה סגור, הכיוון היה to the right, סווינג היה מבפנים החוצה, ועשה דרו הדין, המרחק גם כן גדל. אז בואו ננסה עוד פעם אחת ישראל, מכה או שתיים, ונראה את הנתונים שזה לא איזה פלוק חד פעמי. וכמובן כל הכבוד על הפרשר פה ישראל. זה לא קל לעניין המצלמה. רגיל לעמוד מול המצלמה. כן. יפה מאוד, נכון שמאל. הכדור הזה הלך
טיפ-טיפה ימינה, אבל ישר לחלוטין, בלי שום כאב, נכון? ישר, אוקיי? ותקרא אתה את המרחק, ישראל, טוטל מרחק, כמה? זה? טוטל מרחק, טוטל. זה לא אני אבל. זה אתה. 204 מטר, לא שייך אליי. 204, אי אפשר יהיה לראות במצלמה מתקרב כי המסך פה שחור, 204, וכמה הקרי, יש מצד שמאל שזה קרי, כמה באוויר? 189.5 באוויר ו-204 קרי. זה אמיתי, הנה ראיתם את זה עכשיו, זה מה ששינוי של סטאפ בלבד יעשה לכם הסווינג. אז כמו תמיד, שמח לעזור, תמיד אתם יכולים לפנות או אליי לכל אחד מחברי הצוות המקצועי, תראו איך שינוי קטן בעמידה נותן תוצאה מדהימה מיידית לדרייבר. אז בהצלחה לכולם. תודה, תודה יקירי.